פעם אמר הצדיק הקדוש רבי שמואל שפירא זכותו יגן עלינו אמן לאחד מחסידי ברזלב שזוגתו הלכה בפאה נוכרית עדיף שהבעל יוותר על כל הקיבוץ של רבנו הקדוש בראש השנה וילך לו להתפלל במניין חטוב בשטיבלך ובלבד שזוגתו לא תלך בפאה נוכרית. האברך שנדהם עד היכן ממחיש לו רבי שמואל כמה רואה הוא בחומרה את לבישת הפאה. שכנע את זוגתו עד שהחליפה למטפחת. מפי אותו חסיד בא למעשה, וחשוב להדגיש ששמירת הפה של רבי שמואל היה נורא עד שהגאון הצדיק רבי לוי יצחק בנדר, זכותו יגן עלינו אמן, היה אומר ששמירת הפה של רבי שמואל הינה חידוש של כמה דורות, וכמעט שלא יצא הגה מפיו. אף בדברי חיזוק, אך על פאה נוכרית היה זועק ללא הרס, עד שאמר אחד מזקני ירושלים שליטה, אם היה רואה היום רבי שמואל את המהפכה שיש בקרב נשות ישראל, אשר אלפים אלפים מבארות את הפאה, היה היום רוקד רבי שמואל משמחה. ומאידך, חשוב להדיש כמה אחז רבי שמואל בגודל המעלה הנשגבה להיות בערב ראש השנה על הציון הקדוש באומן, עד שהיה מוכן למכור עולם הבא שלו עבור תיקון הכללי שיאמרו עבורו, ובכל זאת אמר לאברך כנעל את הדברים שעדיף לו לוותר על הנסיעה לאומן רק שאשתו תשים את הפאה הנוכרית. כמה הוא העריך את העניין את הנסיעה לאומן לקרוא שם את תיקון הכללי, כמה היה שהוא היה מוכן למכור את כל העולם הבא שלו, שאמר שהמעלה הזאת היא כל כך גדולה לקרוא שם את תיקון הכללי, ובכל זאת אמר לו אותו אורך תוותר על זה, אל תיסע לאומן, אל תקרא שם את תיקון הכללי, אלא תשכנע את אשתך להחליף לפאה ותשים מטפחת על ראשה. תראו כמה מעלה של אישה ששמה פאה, המעלה שלה שהיא שמה, חס ושלום פאה, אלא המעלה של אישה ששמה מטפחת על ראשה ומוציאה את הפאה הנוכרית הזאת ומבארת אותה, כמה המעלה שלה היא גדולה בשמיים, כמה המעלה שלה חשובה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.